ברוכים הבאים בשם השם. ערב מבורך לאברכים היקרים, לבוגרים הנפלאים ולכל בני משפחת הדרת מלך כאן מארץ הקודש ומהעולם כולו. מגיע לכם מחיאות כפיים. שהישיבה תמשיך, תסגשג, תעלה מעלה מעלה, ואנחנו נזכה להיות שותפים למהפך הגדול הזה. בעזרת השם, vamos a aplicarlo, no vamos a empeñar, ונזכה בעזרת השם, que se cumplan בפועל las palabras que nombramos ahora, pronto, pronto, ונזכה בעזרת השם, junto con ראש הישיבה y todo el pueblo judío, pronto, pronto, לקבל משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. מי שרואה אותו הוא לא חושב על עצמו, הכאב היחיד שיש לו זה איך אפשר לקדם עוד בחור ועוד בחור ועוד בחור. בערב זה ערב מיוחד, ערב שבעזרת השם אנחנו מקווים להגדיל תורה ולהדירה. יש לנו כמה שלבים שאנחנו צריכים לעבור בשביל שהקמפיין הזה יהיה קמפיין מוצלח. אתו מישון מיליו, נו פרמו, סניורים. הקמפיין הזה נקרא קמפיין גיוס המונים. עברנו את היעד של 300 אלף דולר.